אהלן, אהלן, מה נשמע? מה קורה? טוב, אנחנו נדבר כדורגל. מעולה. נתחיל עם השאלה הכי חשובה. מי הקבוצה שלך במונדיאל? מי הנבחרת? וואו, זה נורא כל כך קשה, אתה יודע, זה... אני רואה משחק ואומר, אלה יהיו שלי. אחרי זה רואה משחק אחר, אומר... אבל אתה יודע, אמרתי בהתחלה, אני מאמר על הספרדים על הספרדים? כן. לא הצרפתים? איזה יצירתיות, איזה אתה כוח. צודק, אני מבין למה, אבל... שמע, הצרפתים זה יותר מדי, כאילו, ברור מאליו. אתה אומר... לי יש תחושה... אמבפה בשיאו, אתה יודע, מה... לי יש תחושה. כן. של 60 שנה של כאב הולכים להסתיים בקיץ הזה. מה, אנגליה? כן. יאללה, בחייך. לא מקבל. יש לי תחושה. לא, זה מסורת אנגלית, הם לא יכולים, הם לא יכולים. הם יפסידו בחמסין של מקסיקו מתישהו, אתה אומר. זה... לא, הם ברגע האמת. יש לי תחושה שמה שהם... שמע, אני יכול, הלכתי לראות, עם הבן הצעיר שלי, הלכתי לראות את המשחק של טוטנהאם טוב, טוטנהאם זה במקרה אבוד, כן? זה לא אנגליה, כן, אבל... לא, האמת, טוטנהאם ניצחה. אבל נגד שפילד יונייטד, אתה יודע, זה לא היה איזה... אבל זה בא להם בקושי, זה היה... אבל פתאום הבנתי שהמשחק זה בכלל לא העיקר. כן. הרחובות חסומים, תחנות הרכבת מלאות, הדרכים, כל הכבישים, אתה יודע, מלא אנשים. זה היה באצטדיון החדש שלהם? כן, בטח. כן, אצטדיון מדהים. שמע, זה היה חגיגה. כן. אתה אומר, מי מעניין המשחק הזה בכלל? מה קורה על הדשא? יאללה, בחייך, זה חלק זניח. מה שיש לפני, מה שיש תוך כדי, מה שיש אחרי, זה מה שחשוב, וזה לאו דווקא על המגרש. כן. וכשאתה חווה את זה, אתה אומר לעצמך, כדורגל זה תרבות. כן. זה לא ספורט, זה תרבות. התחושה זה של לחוות ביחד עם אנשים, עם אלפי אנשים, את אותו רגש בדיוק, זה באמת משהו שמחבר, אתה יודע, את הבני אדם ביחד. כן, זה כל כך נדיר שדבר כזה קורה, אתה יודע, כאילו, ופתאום, אתה יודע, כולם עולים ושר, וכולם יורדים, כן, זה אחד מהדברים הגדולים. יש איזה שחקן, חוץ ממסי, כן? שהרשים אותך במיוחד במונדיאל? עכשיו, במונדיאל הזה? אי אפשר להגיד שאמבפה הוא לא שחקן גדול. באמת, כמה שחקנים יש להם כושר פריצה כזה, עוצמה כזאת, אין דבר כזה. אז מה, אני אגיד לך שלא ראינו? ראינו והתפעלנו. אני מאוד אוהב את בלינגהאם. בלינגהאם, כן. אתה אמרת לי עכשיו שהאנגלים לא ינצחו. אבל אני אוהב אותו, הוא שחקן ענק. לא? כן. דעתי הוא שחקן ענק, אני מאוד אוהב לראות אותו משחק. הוא שחקן ענק, ולפי דעתי הוא אחד מהסיבות שאנגליה תנצח. יכול... שיש שם איזה... לא, אם היא תנצח. אם היא תנצח, זה בגלל. כאילו בהרי קיין ובבלינגהאם יש איזה משהו. בלינגהאם יש לו ניצוץ של גאונות, אני לגמרי מקבל את זה, לא צריך לשכנע אותי. מי עוד? שמע, אני יכול להגיד לך שהקבוצות, אתה יודע, הלא פייבוריטיות, הפתיעו אותי לטובה. מה, כמו? שמע, חוף השנהב. כן. גאנה. נכון, במושגים אפריקאים קבוצות טובות, אבל אתה יודע, לא הם מאוד ידועות בעולם. שמע, הם משחקים יפה. יופי של כדורגל, נעים לעין, כיף לראות. כשהייתי בספרד ועשיתי שם השתלמות, כדי לראות מה הופך את הספרדים לטובים בכדורגל. אתה יודע מה אמרו לי שם? אצלנו התפיסה היא שילד לא עובר את הכביש בשביל לשחק כדורגל. כלומר, שיהיה לו מגרש בשכונה. תמיד, זמין. תמיד יהיה לו את המגרש, וככה אתה לומד את המשחק. שזה לא מאמץ עבורך להגיע למגרש. אני חייב להתייחס לזה. אני רואה איך בונים בתי ספר בארץ. בלי מגרשים. בלי מגרשים. זה מטריף אותי. ממש. אין. בית ספר בונים אותו, אין, יש לו מגרש. מגרש מקורה. בדיוק. ושיהיה פתוח 24/7. מגרש בחוץ, מגרש מקורה,
תשתיות, תשתיות, תשתיות. ככה צריך, זה צריך לחייב את זה. כן. המדינה צריכה להשקיע בזה. כן. שאגב, אתה יודע שהשקעה בספורט שווה ירידה בפשע. ברור. זה מדע. מה? זה כאילו, ברור לגמרי. זה אחד אם מהדברים. לילדים יש מה לעשות, אם לנערים יש מה לעשות אחר הצהריים, נגמר העסק. נכון? נגמר העסק. אתה יודע, אני חושב הרבה כן. פעמים על, אתה יודע, הרבה פעמים מדברים איתנו על מנהיגים, הרבה פעמים מדברים איתנו על מנהיגים בהקשר של כאילו, מי הבן אדם שיפתור לנו את הבעיות, מי ייקח אותנו ממקום א' למקום כן. ב'. ואני חושב שזה לא בהכרח ככה, גם בכדורגל וגם בפוליטיקה. כאילו, אתה יודע, כשחושבים על מישהו גדול כמו מסי, הרי זה גאונות חד פעמית, פעם יש דבר כזה. וגאון זה משהו שהוא נדיר מאוד. ולכן בכדורגל ובפוליטיקה, התחושה שלי היא שתמיד צריך מערך. אתה לא יכול כאינדיבידואל לזכות במונדיאל או לזכות באליפות. אתה צריך סביבך מערך מתפקד של קשרים ומגנים ובלמים וחלוצים, וזה מאוד מזכיר לי את הפוליטיקה במובן הזה. לגמרי. אני אגיד לך יותר מזה. ככה זה יותר רחוק. בפוליטיקה, הסוליסט, הכוכב העליון הזה שאין בלתו, שמתחיל לחשוב שהשמש זורחת ממקום ידוע, זה ראשית האסון. כן. אני חושב שבעיקר במערכת הציבורית, אתה יודע מה? גם במערכת הצבאית. היכולת להבין שאתה בסך הכל בן אדם, שאתה תלוי בהמון המון אנשים מוכשרים אחרים, ודווקא היכולת הזאת, להבין שזה באמת מערכת, שאתה צריך עוד על ידך, שיש לך מחויבות אליהם, כמו שיש להם מחויבות אליך, זה יוצר סגנון מנהיגות בריא יותר, טוב יותר, לאורך זמן, זה סוג המנהיגות היחידי שלא ימיט עלינו אסון. כן, זה ממש ככה בכדורגל, ואתה רואה את זה בקבוצות שתלויות בכוכב אחד, אם הכוכב הזה הוא באמת לא משהו מיוחד בצורה בלתי רגילה, אז הכל קורס. כלומר, גם כשהוא מיוחד באופן בלתי רגיל, קח את לברון ג'יימס. שמע, הוא שנים שיחק בקבוצות שלא לקחו אליפות. נכון. בסך הכל הוא לא לקח הרבה אליפויות. ואתה שואל את עצמך למה, כי בדרך כלל, זה שהוא כוכב על זה ברור. אני חושב שברוב המקרים לא נבנתה סביבו מערכת מספיק חזקה. כן. אתה יודע מה, שאולי גם תרסן את האופי המאוד דומיננטי שלו. כן. האגו צריך לעבוד עם אחרים. אגב, גם מייקל ג'ורדן לא היה זוכה באליפויות, אם לא היה מערכת סביבו. סקוטי פיפן וכל מי שהיה סביבו, ברור. אני רוצה לדבר על משהו שכואב לי מאוד כאוהד כדורגל בישראל, ובכלל בעולם, אוהב מאוד את המשחק. וזה המעורבות הקטרית. אני כעיתונאי, הייתי מהעיתונאים הישראלים הראשונים, שבכלל דיברו על קטר, כעל אירוע שהוא מסוכן מאוד, גם לישראל, אבל בכלל לעולם. בטח. ובכדורגל ראינו בעצם את השיטה הקטרית, עובדת בצורה הכי יעילה מבחינתם, והכי מסוכנת מבחינת העולם. הם נכנסו בדלת האחורית, שחדו את כל ההיררכיה של פיפה, ובעצם השיגו את מה שהם רוצים. ומה שהם רצו זה להשתלט על המשחק, להשתלט על הכדורגל, לארח את המונדיאל, לקבל את הכוח ואת העוצמה האדירה של הכדורגל. צריך להבין, כדורגל זה התופעה התרבותית הכי גדולה בעולם, יש לך 5 מיליארד אוהדים במשחק, זה יותר מאשר נוצרים ומוסלמים ביחד, כלומר, כדורגל זה התופעה התרבותית הכי גדולה בעולם. הכדורגל באמת מאחד את העולם. כן, וקטר השתלטה על זה. אז אני מסתכל, ואני רואה מה הם עושים. עוד קבוצות. כן, אבל אני פתאום רואה את ההשפעה הקטרית הזאת, נכנסת
לתוך העולם שלנו, לתוך הפוליטיקה, ופתאום אנחנו רואים השתלטות מאוד דומה, ברור. קטרית, כן. מאוד דומה למה שהיה בפיפ"א, בלשכת ראש הממשלה. נכון. ואתה יודע, אני חושב... מה אמרת בעצם? אמרת, שמע, כסף מעבר עיני אנשים. כן. הקטרים מבינים את זה, הקטרים מבינים מעולה מה זה עוצמה רכה. הם יודעים שהם לא צריכים את הצבא הכי גדול, את החיל האוויר הכי משוכלל. הם יודעים שכמדינה קטנה, ההתמודדות שלהם היא לא עכשיו להילחם נגד איראן או להילחם נגד ישראל. הם רוצים לחיות עם כולם בסדר, אבל את האידיאולוגיה האסלאמיסטית הקיצונית שלהם, הם מקדמים באופן שיטתי ועקבי. אתה מדבר כדורגל, מה עם אל-ג'זירה? נכון. מה עם קניית נכסים והמעורבות שלהם בכל הממסד האקדמי בארצות הברית? מה עם זה? זאת אומרת, זה שיטה. אתה מדבר על, הם מבינים שמעט אנשים עומדים כנגד השוחד, כנגד הכסף הגדול. מבינים את זה מלשכת ראש הממשלה, ומבינים את זה בכל מקום אחר. ואז התוצאה שאתה מקבל הוא, שהם הולכים וצוברים עוצמה, צוברים עוצמה, עוד ועוד עוצמה. עד כדי כך שזה מגיע, כשצריך עכשיו לעשות משא ומתן מול איראן, למי האמריקאים הולכים? קטר. צריך עכשיו יש בעיות בלבנון, למי האמריקאים הולכים? קטר. האינטרסים משתלבים, זה תן לי ותן לך, תממן אותי ותממן אותך, התוצאה היא בסופו של דבר, שהמזרח התיכון עלול ללכת בכיוון שלהם. לכן ישראל הייתה צריכה מזמן, לא רק בכדורגל, לבסס את ברית המדינות המתונות. כן. כנגד קטר, כנגד איראן, כנגד פקיסטן, כנגד טורקיה, כנגד כל האלמנטים הקיצוניים במרחב, ברית המדינות המתונות. מה שקרה לנו עם הממשלה הזאת, וזה האסון, שהיא הפכה לחלק מהציר הרדיקלי. היא עשתה את ישראל כביכול, למרות אזרחיה, סך הכל המאוד מתונים, היא הפכה אותה למדינה רדיקלית. היום אף מדינה מתונה באזור לא רוצה לדבר איתנו, לא מאמינה לנו, לא בוטחת בנו. וזה הרבה עבודה קטרית. וזה גם עבודה קטרית. העניין הוא שקטר, ואפשר היה לראות את זה בפיפ"א, היא מגיעה מכל הכיוונים. זה באמת תמנון. וכמו שהיא הייתה, כמו שהיא נתנה עבודה לבן של מישל פלטיני, שהיה בזמנו הנשיא של וופא, וכביכול זה שוחד, זה לא שוחד, זה כאילו, הם נתנו עבודה, הוא מאוד מוכשר. בחור מאוד מוכשר. גם אוריך, בחור מאוד מוכשר. מאוד מוכשר. איינהורן, בחור מאוד מוכשר. פלדשטיין, עוד יותר. הם מוכשרים במה שהם עושים, אין ספק. אבל השאלה, אתה יודע, הם לא רק הגיעו לשם, קטר העסיקו, בשביל לזכות במונדיאל, העסיקו סוכני CIA לשעבר, סוכני KGB לשעבר, סוכנים של ה-MI6 לשעבר. היו להם מאות אנשים מערביים, או מרוסיה, שעבדו עבורם ברמות הכי בסיסיות. עכשיו, הנגע הקטרי נמצא לא רק בלשכת ראש הממשלה, כלומר, לשכת ראש הממשלה אולי פתחה את הפתח, אבל זה באמת בכל מקום בישראל. פתחת את הדלת, המים זורמים, ברור, זה הולך אז מה עושים עם זה? מחליפי ממשלה, מציבים במוקדי ההחלטות אנשים ישרי דרך, חוזרים לדרך האמת, ומבינים אם מותר לעשות עסקים, ואם מי לא. כלומר, כן. אין לנו דרך להילחם בשחיתות מאשר... להחליף ממשלה. להחליף ממשלה. ולשים שם אנשים... כוח זה דבר משחית, ומי שמתפתה לעשות שימוש מושחת בכוח, אתה כבר לא יכול לתקן אותו. צריך להחליף ממשלה. להחליף ממשלה, שים ישרי דרך במוקדי, אנשים ישרי דרך במוקדי קבלת ההחלטות, אנחנו נראה מהר מאוד שינוי, ושינוי לטובה. ופחות השפעה קטרית. לא פחות. למה פחות? בכלל, בלי השפעה קטרית. ישראל צריכה להתקדם קדימה, ובלי שמדינות אולטרה קיצוניות, עם משקפת עולם ג'יהאדיסטית, יהיו אלה שמנהלות העניינים במזרח התיכון. אני רוצה לקחת אותך אחורה לשאלה. אתה שיחקת כדורגל? כדוריד, אני מראשון. ראשון משחקים כדוריד. איזה תפקיד?
קיצוני שמאלי. קיצוני. שצריך יד ימין חזקה בשביל זה. נכון, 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 בדיוק ככה. אבל אתה כופר, אז אתה צריך לעשות את בדיוק, אתה צריך לזנק למרכז הרחבה בשביל להבקיע גול. אתה יודע, יש מחקרים שמראים שמנהיגים בספורט הם כמעט אף פעם לא הכוכבים של הקבוצה. כלומר, המנהיג הוא לא בהכרח הכוכב, כשהמנהיג האידיאלי הוא מישהו שעובד רק בתוך חדר ההלבשה, כמעט ולא מדבר עם התקשורת, לא אכפת לו עם התקשורת. עכשיו, השאלה, אתה יודע, היום באקלים התקשורתי הנוכחי, האם יכול להיות מנהיגות בריאה כזאת, של מישהו שעובד מאוד קשה, עושה את העבודה הכפוית הטובה, לא מתעסק בתקשורת כל הזמן? כי מה שאני חש, זה שהיום הרבה מנהיגים, ובמיוחד מנהיגים בישראל, אכפת להם נורא מה אומרים עליהם, אכפת להם נורא מה מדווחים, אכפת להם פחות מה קורה בתוך הממשלה, בתוך השיחות הכי חשובות של המדינה. תראה, אני חושב שזה קצת יותר מורכב, זה לא רק עניין של סגנון המנהיגות. זה גם עניין של, אתה יודע, בכל דבר היסטורי, זה גם האנשים, אבל זה גם התהליכים, ואיך הם משתלבים. הגדולה של בן גוריון, הוא לא ספק גדול המנהיגים היהודים במאה ה-20, היא לא באה מתקשורת, הוא ידע, קצת אחד היה פוליטיקאי מאוד מיומן, ואפילו הייתי אומר אכזר, אבל מן הצד השני הוא גם איש של חזון, והוא היה מחויב באופן אישי, באופן טוטלי, למשימה שהוא לקח על עצמו, לבנות מדינה. להבדיל אלף אלפי הבדלות, ביבי בעיניי הוא איש מושחת, פשוט איש מושחת. אני חושב שזה גם משהו פתולוגי, זאת אומרת, זה שהוא לא מסוגל להוציא ארנק. אגב, לכבוד האירוע הזה, הבאתי ארנק. יש פה כרטיסי אשראי שאני יודע להשתמש בהם, למרות שאני גם יש לי את זה על הטלפון, אין בעיה, אבל, אתה מבין, זה איש מושחת, זה איש עם איזו אובססיה לכסף, עם איזו מופרעות. כשאתה לוקח איש כזה עם איזו מופרעות אישיותית, כן. ושם אותו בתפקיד עם הכי עוצמתי במדינת ישראל, זה מה שאתה מקבל, המחויבות שלו היא לעצמו, המחויבות שלו היא להישרדותו האישית, המחויבות שלו היא לא באמת למדינה. יש שני קונספטים שהייתי רוצה לדבר איתך, שהם קריטיים להצלחה בספורט. אומץ. הלאה. אתה בשביל ללכת ולמשל לבעוט פנדל, בדו קרב פנדלים, אתה צריך להיות אמיץ בצורה בלתי רגילה. אתה צריך לעמוד שהתדמית שלך יכולה להתרסק, אתה יכול לאבד חוזים, אתה יכול כאילו להפוך ללאג, כן? ואתה צריך אומץ כדי לעשות את זה. זה דבר אחד. כן. מי בעיניך אמיץ בכלל? מה זה אומץ? אומץ, אתה יודע, לא חשבתי על זה אף פעם, כולל זאת אומרת, אני מבין את הסיטואציה כנראה מפחידה, אבל לא חשבתי על זה אף פעם במונחים של אומץ. אני חושב שהאומץ שאתה מדבר עליו, נאמר, בסיטואציה האולטרה מלחיצה הזאת, של לבעוט פנדלים, או לרדת למסיבת הנובה. לא, זה לא אותו דבר. להבדיל. כן, זה לא אותו דבר. אבל מה זה אומץ? אני מבין, תראה, אומץ זה בסופו של דבר, היכולת שלך לצאת כנגד. אוקיי. כנגד היצרים שלך, כן? איזו האמיץ הכובש את יצרו, כנגד היצרים שלך, אפילו נאמר הדבר כאילו הטבעי של נוכח סכנה לברוח. כן. אומץ, זה האומץ הייתי אומר הבסיסי ביותר, האומץ המשוכלל יותר, זה היכולת להתמודד עם חוסר אהדה, חוסר אהבה, לצאת כנגד. ללכת עם מה שאתה מאמין, כנגד השגור המקובל, מה שנראה הבונטון הציבורי. לכן בעיניי, אומץ לב ציבורי הוא יותר קשה מאומץ לב צבאי.
ויש לי הרבה ניסיון באומץ לב צבאי. כן. אני בקיא בפרקטיקה הזאת. אבל הציבורי זה, אתה אומר, האומץ... באומץ הלב הצבאי, אתה מסכן אומנם את חייך, אבל תמיד ימחאו לך כפיים. כן. באומץ הלב הציבורי, אתה אולי לא מסכן את חייך פיזית, אבל אתה מסכן את כבודך, את מעמדך, את אהדת הציבור שיש אליך או אין לך, וזה הרבה יותר קשה. אתה בדרך כלל תזכה לגינויים. כן. ואומץ זה גם להגיד אתה יודע, את האמת שלך. תראה, אני ב-2016 נשאתי את נאום התהליכים, עכשיו זה לא פשוט, אתה יודע, אני תאלוף בצה"ל, סגן רמטכ"ל, כל עוד אף אחד לא יודע מה עם עמדותיך, גם דרך אגב, בעיניי זה לא, עד היום אני אומר, זה לא נאום פוליטי, אתה מרגיש, הבן אדם הכי אהוד במדינה, פחות או יותר. ואתה בן לילה הופך למושא של נאצות, כללות, שנאה, נאסי, בוגד, אתה יודע, דברים הכי חמורים שיש. כן. אז אני כבר נושא את זה על גבי עשור. אבל אפשר להגיד שאני כבר לא מכיר את זה. אתה מרגיש שהיית אמיץ אז? כן. כן? כן. כי אמרת בעצם, אנחנו הולכים לכיוון מסוים, אמרתי את מה נמצאים בו. אני חושב שלהגיד הרבה מאוד, בזירה הציבורית, להגיד שמה שרואה את עיניך, זה באמת מה שאנחנו רואים. והאגדה הידועה, המלך הוא עירום, זה אומץ. זה אומץ. הילד הקטן הזה, כן. כן, זה אומץ. זה אומץ להגיד, זה מה יש. זה מה יש. ואני חושב שהאומץ, להגיד את האומץ, לדבוק באמת, זה ראשית תיקון. בלי זה אי אפשר לתקן. אי אפשר לתקן על בסיס שקר. חייבים לתקן על בסיס אמת. ואנחנו חייבים לחזור לאמת. כן. אני אומר את זה, זה היה אצלי בעצמות, ממש כילד קטן. אמרתי, השקר זה מקור לאסון. כן. זה האסון, השקר זה האסון. והיום אנחנו משקרים לעצמנו. מה זה אנחנו? יש לנו ראש ממשלה שקרן. כן. שקרן בן שקרן. אז יאללה, בוא נחזור לאמת. האמת היא, זה מאוד מתחבר לנושא השני, וזה אחריות. בספורט, מאוד ברור שאם מאמן כושל, כן? הביתה. הביתה. אנחנו רואים את זה, נבחרת הולנד, כן? כשלו, קומן הלך הביתה. אני לא יודע, זה א' ב'. אם המטרה שלך זה להגיע למינימום רבע גמר, ואתה לא מגיע, אז אתה הולך הביתה. כן. ומה זה הם כשלו? אז אתה יודע, כאילו הקונספט הזה של אחריות הוא כל כך מובן מאליו בכדורגל, בספורט, כן? כולם יודעים מי אחראי וזה. זה גם מתחבר איתנו לוועדת חקירה ממלכתית. עכשיו קוריאה הודחו משלב הבתים, הולכים לעשות שם ועדת חקירה. כן, עושים שם ועדת חקירה. מטורף. ופה אלפים נהרגו, מאות נחטפו, אנחנו מדברים על אסון אחרי אסון, בכל מה שקשור למה שקורה בלבנון, ומה שקורה בעזה, ומה שקרה באיראן, ואנחנו לא חוקרים את עצמנו. כמה זה חשוב לחקור את עצמנו, ולגלות מה קרה. מה זה לחקור? לחקור זה לרדת לשורש האמת. כן? אמרתי, הממשלה הזאת בורחת מהאמת, ואנחנו נחזיר את האמת. והחזרה לאמת דורשת אומץ. האומץ והאמת באים ביחד. ולכן אנחנו צריכים לחזור לאמת, לחזור לאומץ, להתמודד באומץ עם האמיתות שבאמת נובעות מתוך האירוע הטראומטי הזה שנקרא 7 באוקטובר, ולצמוח מתוך זה. לא יהיה תיקון שהוא לא מבוסס, אמת ואומץ, אומץ ואמת. לא יהיה תיקון. חייבים, אתה אומר זה קורה בכל מבצע, אני יודע. אחרי מבצע עושים תחקיר. תחקיר. כן. במישור הטקטי זה תחקיר. אגב, גם אם זה מוצלח, אגב, הקבוצות הכי טובות בעולם, הן עושות תחקיר אחרי כל משחק, לא משנה אם הם ניצחו או הפסידו. ברור. זה הכרח, נכון? מה זה הכרח?
אתה יודע, יש עכשיו זה כזה אופנה בנטפליקס, יש תוכניות על כל כוכבי ה-NFL. כן? פוטבול, אבל לא הסאקר, לא כן, הכדורגל אגבול. של... כן, כן. אז אתה רואה איך הם מתכוננים למשחק. הם צופים, הם לומדים, הם רואים את אותם סרטים פעם אחר פעם אחר פעם. בטח. ככה מתקנים. אבל תאר לך שאתה אומר, שמע, הסרט הזה לא הייתי טוב, אני לא צופה בו. אתה צופה בו, זה לא מחמיא לי. אני לא צופה בו. אנחנו צריכים לחזור ולהסתכל על הסרטים על עצמנו. כן. לראות את עצמנו לא ב7 באוקטובר, אלא במה הביא ל7 באוקטובר. כן. ואז אתה מבין שוואלה, משהו התקלקל פה. והוא לא התקלקל בגלל איזה כוח אלוהי, הוא התקלקל בגלל מנהיגים שפלים, מושחתים, או עם תפיסת עולם משיחית קנאית, שהביאו עלינו אסון. ודרך אגב, לא בפעם הראשונה, אנחנו יודעים שקנאות ומשיחיות ושחיתות מביאים אסונות. אפשר לחשוב שזה חדש, זה לא בדיוק חדש. היה לנו אסונות גם לפני, אתה יודע, שרפה בכרמל, מירון וכו'. מה הרגע במגרש שלך, שאתה הכי זוכר? כלומר, אם זה היה שער, או אני לא יודע, אתה יודע, לכל אחד ששיחק ספורט, יש את הגול, יש את הסל, יש את המשהו שהוא בחיים לא ישכח. מה שלך? היינו בטורניר, הייתי בן 17, טורניר באוסלו. באוסלו? באוסלו. נגד קבוצה נורווגית. והיה לי איזו הטעיה קבועה, של, לא תמיד היא הייתה מצליחה. שהייתי לוקח, כאילו זורק את הגוף שמאלה, שובר ימינה, ואז מסבסב על המקום, חזרה שמאלה. מה, עם היד? כן, כן, כן. לא, עם כל הגוף. איך... אתה לוקח שמאלה, המגן שלך לוקח איתך שמאלה, אתה שובר ימינה, הוא הולך הכי חזק בעולם ימינה, ואז אתה שובר שמאלה חזרה. אז אתה עושה כאילו ככה. כן, אבל אז זה סבסוב על רגל ציר כזאת, במונחים של כדורסל. ואני זוכר, התרוממתי על רגל ימין, פתחתי את הזרוע, ווואו, אתה יודע, אז ליד הראש של השוער, טרח לפינה. ואתה אומר, וואו, בטח, זוכרים את זה מצוין. הפסדתם במשחק הזה? במשחק הזה ניצחנו, וואלה, את הנורווגים. אבל הפסדנו בזה שאחריו. אבל ניצחתם, זה היה שער... היה טוב, היה טוב. כן, תמיד הזיכרונות טובים. עכשיו, תגיד לי, איך אנחנו מייצרים רגע כזה, אנחנו בצד השמאלי של המפה הפוליטית, איך אנחנו מייצרים... רגע מנצח. איך אנחנו מייצרים רגע מנצח כזה? זה יבוא קודם כל מההתלהבות של הבוחרים. אף אחד לא נשאר בבית. אני חושב שזה דבר, לא יודע, את זה צריך לצרוח פה, כן? אף אחד לא נשאר בבית. צאו להצביע. אם אנחנו ממצים את הכוח שלנו, אף אחד לא יוכל עלינו. כמו שיצאנו לרחובות, ההפיכה המשטרית, כמו שיצאנו להפגין על שחרור החטופים, כמו שהתגייסנו לסיוע אזרחי לכל הקהילות עמוקות בעוטף בגבול הצפון, ככה אנחנו הולכים להתגייס ביום הבחירות ולנצח. לא רק אבל לבחור, גם להתנדב, לשמור על הקלפיות, לשמור על הדמוקרטיה, להיות שם בתוך הקלפי ומחוץ לה. זה ניצחון. ואנחנו יודעים לעשות את זה, אנחנו יודעים לעשות את זה מעולה. הקהל שלנו הוא מחויב, קהל שלא רואה בעיניים, הוא יהיה שם. יש לנו אוהדים בחול, בואו, בהמוניכם. כן. תארגנו טיסות מראש, תארגנו מטוסי סחר, לא אכפת לי מה, תתארגנו, תבואו בהמוניכם, אנחנו נשים פה עוד 2 מנדטים. אבל אתה יודע, מעבר לזה, מעבר לתהליך הזה של הבחירות, אני מסתכל גם על הממשלה שאחרי. אני יודע שאם אנחנו נהיה בה, קבוצה גדולה, משפיעה, ישראל תלך בכיוון הנכון. כלומר, ככל שיהיה יותר יהיה דמוקרטים גדולים, חזקים, לממשלה העתידית, לקואליציה העתידית לא תהיה ברירה. ללכת בכיוון... מה אתם מתכננים לעשות בתור גדולים בממשלה? גדולים בממשלה זה אומר שבתחום הזה של ביטחון לאומי, יש שילוב בין
עוצמה צבאית לפיכחון מדיני ויוזמות מדיניות. בתחום הכלכלי, אנחנו צריכים היום גישה שרואה את האזרח, דואגת לו, דואגת לרפואה שהוא מקבל, ולתחבורה שהוא מקבל, ולחינוך שהוא מקבל, טיפול במרחב הציבורי שלנו. אנחנו לא נהיה מוכנים לכפייה דתית במרחב הציבורי, לא יקרה יותר. אנחנו לא באים להגיד לאדם מאמין אל תאמין, חס וחלילה. כן. מתוך כבוד אמיתי, אבל תוך כבוד הדדי. אני חושב שאם אנחנו נתחיל, מה שנקרא, להכניס מימד רציונלי, חזוני, למרחב המדיני-ביטחוני, למרחב החברתי-כלכלי, למרחב של יחסי דת ומדינה, המרחב של חיזוק הדמוקרטיה, אנחנו נעביר את כל חוקי הנאשם, אנחנו ניצור בסיס לחוקה, נעביר את חוק יסוד החקיקה, אנחנו נבזר את הכוח, יותר כוח ברשויות המקומיות, פחות בירושלים, נעשה את כל הדברים האלה, אתה תראה שישראל, לא הכל אתה יודע, יתוקן בן לילה, כן. אתה תראה שפתאום האווירה הלאומית משתנה, זה הולך בכיוון הנכון, זה הולך בכיוון של, זהו זה, הנה זה, ונטפל, אתה יודע, בתחלואים אחרים, יהיה חוק וסדר בחברה הערבית, ויהיה חוק וסדר ביהודה ושומרון, נלחם בטרור פלסטיני ויהודי, אנחנו נעשה דברים זה יושפע מאוד מהתיקים שנקבל, נהיה גדולים, נקבל את התיקים החשובים, נקבל את התיקים החשובים, נדע לתקן. אנחנו נקים ועדת חקירה ממלכתית, נתחיל קודם כל מבירור האמת, אנחנו נבטל את כל חוקי ההפיכה, ונעביר את חוקי ההגנה על הדמוקרטיה, אנחנו נתחיל לטפל בחברה החרדית, גם בחוק גיוס שוויוני, אבל גם בהשתלבות, לא יהיה יותר מוסדות שיתוקצבו, שלא מלמדים לימודי ליבה, למי שמתגייס ניתן גם תוכניות הכשרה מקצועיות, שיאפשרו לו אחרי השירות הצבאי גם להשתלב בעבודה, להתחיל להניע את המערכת, נחזור להיות מדינת חוק וסדר, ביהודה ושומרון, ברחוב הערבי, בכל מקום, אין יותר את הפראות הזאת ואת ההפקרות הזאת. נדע לעשות את כל הדברים האלה, אבל בשביל זה צריך כוח פוליטי. זה לא הבטחת בחירות, זה הבטחה לעצמנו. אנחנו נמצא את הכוח הפוליטי, נגיע ל-15 מנדטים, נהיה עם 15 מנדטים, ישראל תלך בכיוון אחר. ספורט זה תרבות, שאומה משקיעה בספורט, זה מעיד עליה. כן. זה אומר שמשהו טוב קורה שם, כן. שהיא דואגת לעתיד. סיפרתי לך על החוויות שלי כספורטאי צעיר, זה חוויה מכוננת, כן. זה נשאר איתך לכל החיים, זה ערכים, זה התנהגות עם אנשים מסביבך, זה שיתוף פעולה. אני חושב שבאמת הספורט, גם האישי, אבל בטח הקבוצתי, זה דרך מעולה להכנה לחיים. ואין כמו התחושה של הניצחון. אין, כשאתה מנצח עם החברים שלך, זה פשוט, אתה מבין למה כל כך רוצים את זה, כל כך נלחמים על זה. זה לגמרי ברור, אבל שים את זה בפרופורציות. אני, כשחזרתי לשחק כדוריד באסה תל אביב, אז הייתי כבר אחרי תפקיד מ"פ עורב. המאמן אוסף אותנו, ואומר, חבר'ה, היום מלחמה. הסתכלתי, אתה נורמלי? מה פתאום מלחמה? איזו מלחמה על הראש שלך? אבל אני מבין למה הוא מתכוון. איך הגעת לספורט? איך הגעתי לספורט? כן. אני משחק משהו כל החיים שלי. כלומר, זה או כדורגל בשכונה, או כדורסל בקבוצה, מאז שאני זוכר את עצמי, ובאיזשהו שלב הבנתי שאני לא אהיה כדורסלן, כי לא הייתי אתלט, לא הייתי קלה טוב, חשבתי את המשחק טוב, אבל זה לא הספיק. הייתה ראיית משחק. הייתה ראיית משחק, לא היה גוף למשחק, אבל בסדר. ואז אמרתי, איך בגיל 16, אמרתי, טוב, אם אני לא אהיה כדורסלן ב-NBA, לפחות שאני אכתוב על ה-NBA. אז התחלתי את הדרך שלי בתקשורת הספורט, אתה יודע, אני חושב על זה בתור ילד, כל ההפסקות היינו משחקים, אני אתחיל לפני, היה לנו
גרנו בבית משותף, היה לנו מרפסת עם מעקה גבוה, יחסית. אוקיי. אז היינו מתאספים אצלי כמה חברים במרפסת, ועושים טורנירים של סטנגה. סטנגה במרפסת. במרפסת. אחרי זה היינו יורדים למטה, וכל המשחקים, אתה יודע, של החוץ של פעם, מוכנים, קיצור, מה שאתה רוצה, כן? היינו משחקים כל הזמן. בהפסקות בבית ספר, זה היה כדורגל. ברור. אחרי הבית ספר, לא הייתי הולך הביתה, הייתי הולך לבית ספר אחר, שם היה מגרש כדורסל טוב, היינו משחקים כדורסל. כן. ב2, 3, הייתי נזכר שצריך ללכת הביתה. הייתי אוכל משהו, קצת מה, ונוסע לאופניים לאימון כדוריד. זה ביום אחד, אתה מבין? זה הכל, זה, אתה יודע, זה כאילו, זה, כל החיים שלי, זה מה שרציתי לעשות, לעסוק בספורט. זה כיף לך. כן, הצלחתי. היה אחלה, היה כיף. מי לוקח את המונדיאל? ספרד? אוקיי. יאללה. אנגליה. ספרד ואנגליה, יאללה.